מרגע האמת כולם יודעים הכל הבל הבלים, הכל שטויות. גם כל אדם כאן במדינה שרץ אחרי הכסף, אחרי התאוות, כל יום, כל שעה, רץ, רץ בלי הפסקה. טלפון אחד מהרופא, התגלה משהו בבדיקה, תבוא מהר למשרד. בתוך אלפית השנייה כל הבניינים שלו וכל הבחורות שלו וכל ההישגים שלו וכל התעודות על הקיר וכל התוארים שלו, בשנייה הוא זורק את הכל לפח. תן לי רק חיים, לא רוצה כלום, קח את הבניינים, קח הכל, רק תשאיר אותי בחיים לראות את הילדים גדלים. הכל הבל הבלים. אדם בלי אמונה לא שווה גרוש, החיים שלו גרוש. כל רגע זה יגון והנחה, כל רגע זה דאגות וצער ואוכל את הלב ועצבני ומועקה ועצבות וירורים. הוא נוסע ופתאום עולה על עץ, מה קרה? אני צריך שידוך, אוכל את הלב, מה השם רוצה ממני? מה? למה עושה לי את זה? אנשים רק מסתכלים על החצי כוס הריקה, חצי כוס הריקה. ומה עם החצי כוס המלאה? אין לה קט של ערך. כל החיים שלך תתמקד בשלילי, ומה עם החיובי? אין אדם צריך אמונה. כל מן דאביו רחמנא לטב אביו. הקדוש ברוך הוא לא עושה שום דבר סתם. כל דבר שקיבלת בחיים הגיע לך. מה הגיע לי? הגיע לי להיות נכה? כן. הגיע לך ללכת לניתוחים? כן. הגיע לך לא להתחתן? כן. הגיע לך להפסיד את כל הכסף ברגע? כן. כל מה שקרה לך הגיע לך. איך אני יודע? אני לא יושב בבית דין של מעלה, אני לא הפקיד שם על המחשב. איך אני יודע שהגיע לך? התשובה היא, הקדוש ברוך הוא מצהיר על עצמו, וברוך השם הוא עוד לא נכנס לכנסת. מה הקדוש ברוך הוא אמר? אני אל האמת והצדק אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. אצלי הכל אמת, אין חוכמות, הכל מדוד כחוט השערה. אל אמונה ואין עוול, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. זה לא, הקדוש ברוך הוא זה לא עובד ככה אצלו. יש דרך לעשות תשובה טובה, זה להשתתף בזיכוי הרבים. כמה שיותר דיסקים ודברים ולהשקיע בהחזרה ותשובה, אין השקעה יותר טובה מזה. כמה שיותר יהודים יחזרו, אתה מלך. לא תשקיע, אתה תלוי רק בעצמך. אתה רוצה להיות תלוי רק בעצמך? רוב הסיכויים שלא תצליח להטות את הקערה על פיה, במיוחד אם היית מחטיא רבים. תיתן לאחרים לעבוד בשבילך. שומעים? תן לאחרים לעבוד בשבילך. מה אתה רץ עושה הכל לבד? חלק לאחרים, הם יחזרו בתשובה, הם ימלאו לך את החשבון במצוות. אתה מרוויח על כל אחד ואחד שהחזרת, מה אתה דואג?